חזרנו. כמה ימים לפני שהוא יצא לשירות המילואים שממנו הוא לא חזר, אודי גולדווסר, זכרו לברכה, הבטיח לאשתו קרנית שליום ההולדת הקרוב שלה הוא יקנה לה אופניים מקצועיים כדי שהיא תוכל להתחיל לרכב איתו ביחד. אחרי שאודי נפל, קרנית קנתה את האופניים לעצמה והתחילה להתאמן. קצת אחר כך היא ראתה כתבה, שידרנו כאן, באולפן שישי, על תחרות האופניים הקשה ביותר בעולם, הטרנס-אלפ. 800 קילומטרים שצריך לגמוע בשבעה ימים תוך כדי טיפוס בקושי בלתי נתפס ב-20 אלף מטר גובה באלפים. וקרנית אמרה לעצמה, אני הולכת על זה. במשך חצי שנה ליוו אותה מצלמות אולפן שישי בגיבושים ובהכנות ובאימונים. כל הצוות המתנשף שלנו היה בטוח שהיא לא תעמוד בזה. ביום השנה הרביעי לנפילתו של אודי יצא לדרך מצוידת במצלמה כדי להכין יומן מסע אישי. אז הנה היא כתבתה של קרנית גולדווסר, בימאי רותם גרוס, צילום גיא שפירא. אם היית שואל אותי לפני 4 שנים, אם בעוד 4 שנים אני אעשה טרנס-אלפ, או לפני שנתיים כשאודי חזר כחלל, אם היית שואל אותי אם אני אעשה טרנס-אלפ, לא. ואופניים? תראה, אופניים זו המתנה של אודי. את האופניים, כשהייתי אמורה לקבל מתנה ליום הולדת, הייתי אמורה לקבל אותם לפני 4 שנים. כשאודי אמר, אני חוזר מהמילואים וקונה לך את זוג האופניים. והוא לא מימש את ההבטחה. ואצלנו בבית תמיד אומרים, הבטחות צריך לקיים. השנה אחרי זה החלטתי עם הרבה כאב והרבה עצב, ואולי גם הרבה אומץ, לקנות זוג אופניים ולצאת לשטח ולראות מה זה אומר להתנתק. אני בטוחה שאודי איפה שהוא נמצא, מלווה אותי, הוא מלווה אותי תמיד, אבל אני בטוחה שאיפה שהוא נמצא, הוא גאה מאוד מאוד בפעילות הספורטיבית שלי, גם כשאני נוסעת בכביש והוא לא אהב. הכנות לטרנס-אלפ זה משהו שאתה צריך לשנות את ה-state of mind שלך בראש. אתה משנה את התזונה, אתה משנה את אורך היום שלך. זה אומר שאתה רוכב 5 פעמים בשבוע, חייבים לטפס עליות כמה שיותר. אתה נוסע באוטו ואתה רואה עלייה, אתה אומר, פה אני צריך לבוא עם האופניים, לראות איך זה עם האופניים. איזה גובה הארץ המסמולים. כן, נפחיד. לא, זה אתם עולים בתור חימום לפני שמתחילים את התחרות. אתה יורד עם אמבולנס למעלה. היה 4 שנים לגלעד, בטח שמעתם, צעדה וכולם בארץ צועדים. מחר יוצאת צעדה, וההורים של גלעד יוצאים ממצפה הילה בצעדה שלוקחת בערך שבועיים, אנחנו מן הסתם פה, לא נצעד. הבאתי סרטים צהובים, זה לא חובה, על פי שיקול דעתכם, רוצים להיות, בבקשה, לא רוצים להיות. גם אני אמרתי להורים של גלעד, לאביב ונועם, שאנחנו נהיה פה עם סרטים צהובים. איפה צריך לקרוך אותם? זה גומי. תשים מאחורה, מתחת לעוקף. זה עוד 24 קילומטר, או 26. זה עוד 6 ימים, אבל. 24 קילומטר, פלוס 6 ימים כאלה. זה קטן עלינו 6 ימים. זה נורא קל לנסוע ב-BMW ולהגיד לי את יכולה, את יכולה, שאני צריכה לפדל את מה שהוא עולה. אמרו לנו לא להתלהב ולא להתפוצץ ביום הראשון, אז זה היום הכי איזי שלקחתי אותו.
היום השני הוא יום יחסית כיפי כזה, היה בסדר. היום השלישי הוא יום שאתה אומר, אוקיי, כבר מתחילים להבין מה קורה פה, אתה כבר מתחיל להבין את הפטנט. קרניטוש. איזה כיף, מתי נגמר? יש לך עוד 14 קילומטר לסיום. רק חבל שזה בזווית חדה. ואז מגיע היום הרביעי. היום הרביעי הוא היום הכי קשה בטור. הוא גם הכי ארוך בטור וגם הכי מטפסים בו הכי הרבה. חם מוות. באלת נעים עכשיו. אני חושבת שרחבנו בו יותר מ-8 שעות. הוא היה ארוך. כבר כשחשבת שזה נגמר, אז אתה... זה לא נגמר. מה נשאר לנו, תגידי? כל האלמנט קיבלנו. כמה נשאר לנו? עלייה. עד הבית. בלז, בז, בז. איזה יופי. מתי הטיסה לישראל? והם רכבו ביחד אל עבר השקיעה. תמיד אמרתי שזה שאני הולכתי לטרנסאלפ זה או שאני תמימה מאוד, או שאני מטומטמת מאוד, ואני חושבת שאני גם וגם. תמימה מאוד בידיעה שוואלה אפשר לעשות את זה, ומטומטמת מאוד בוואלה אני יכולה לעשות את זה. ועשיתי את זה. ניצן? ניצן, הטרנסאלפ זו תחרות זוגית. אתה דואג לבן זוג שלך כמו שאתה דואג לעצמך. האתגר הוא אתגר זוגי. ולמה אני מדגישה את זה? כי הבן זוג זה אחד זה הדברים הכי חשובים שהיה. היה לי בן זוג מדהים. ניצן, איך אתה יכול לסכם את ההתחלה שלנו? מה קרה לך? יש לי עבודות ברגליים. זה מה שיגמור לי את הטרנס. הוא בעצם זה שעזר לי לצאת לממס את המתנה של אודי. ודיברנו המון על אודי ברכיבה. המון, המון, המון. על מה? כל מיני ניואנסים שככה פתאום עשינו איזה משהו וזה הזכיר, או איזה משהו ש... אני עשיתי משהו שהזכיר לי, כל מיני דברים שפעם הצבנתי אותו, פעם עשיתי איתו, חוויתי איתו, אז זה ככה... אנחנו היינו בעצם זוג, אבל עם שלישייה. שואלים אותי הרבה למה באתי לפה. למה אתה חושב שבאתי לפה? שאלה טובה. יש קשר לאודי לזה שבאת לפה? תראה, אודי מלווה אותי כל הזמן במסע הזה, אתה יודע, אנחנו מדברים עליו בדרך, אני מספרת עליו חוויות. עוד מעט זה 4 שנים. יש מצב שאהבה אליך לפה? לא. כן, בתור מלווה. הוא עוד היה מפרגן גדול לדברים האלה. אני חושב שמלווה נהדר. מלווה נהדר וצלם מעולה, הוא היה כמה מצלם אותנו. אני חושב שזה קשה. כן. מה זה בשביל אודי? זה סוג של עוד פסגה שאנחנו כובשים אותה, ובמובנים שלי זה פסגה שאני כובשת אותה כדי לא להוכיח לאף אחד שום דבר, לא לעשות לאף אחד שום דבר. פסגה שלי שאני מכריחה לעצמי, או עושה לעצמי, או נותנת לעצמי להרגיש את היכולות שלי במקום האינדיבידואלי שלי, להיות לבד ולהצליח לבד. ולהראות לעצמי שאני מסוגלת לעשות גם לעצמי. אסור לך לחשוב כשאת כל כך עייפה צי לטיול לאור זריחה. לאורך כל תקופת השנתיים של החטיפה אני עשיתי רק למטרה אחת וזה היה למטרה להחזיר את אודי. כלומר גם כשרכבתי על אופניים תמיד אמרתי זה כדי להיות חזקה בשביל להביא את אודי. אחר כך, זו תקופה מאוד ארוכה שאתה, אחרי שהוא חזר, שאני הייתי באיזושהי נקודה מאוד, מאוד סגורה, מאוד שומרת על עצמי, לא לתת מעצמי יותר מדי, לא לעשות דברים. יש עדיין דברים שאני לא עשיתי. מאז שאודי נחטף, אני לא הלכתי אף פעם לסרט, עד היום. נכנסתי למין איזשהו קופסה מסוימת. רחוקה מהבית בשביל לחזור נמחק ברשותך אהובי
את הפרידה הכואבת והאישית אעשה בדרכי שלי. היום, מסע הזה של כולנו תם, הגיע אל קצו. אנחנו, אתה ואני, עוברים למסע הבא, למסע חיי. אמרה דבר נכון, ורק אחר כך הבנתי כמה היא צדקת. היא אמרה, גם אנחנו שבויים. ואתה צריך להשתחרר מהמקום הזה של להיות שבוי. ואני מקווה שבדבר הזה, אני מאמינה, אני מרגישה, שבדבר הזה זה בעצם חופש שאני אצא גם לחופש. יצאת לחופש? מקווה. שלום קרנית שוב. זה אמירה מסובכת יוצאת לחופש. מקווה. כי בכל, אני הסתכלתי על הכתבה, אז כן, את הולכת למקומות שלו, לתחביב שלו, זה לא להשתחרר ממנו. אודי, היה איתי כל כך הרבה שנים לפני שהוא הלך לאותם מילואים, שהוא לא חזר מהם, שהוא איתי, הוא איתי כל הזמן, גם כשהוא לא נוכח פיזית, הוא נוכח והוא יהיה נוכח כל החיים. כל אחד שאיבדה משהו, תסכים איתי שזה קורה. כל אחד. אבל יש לאט לאט החיים הנמשכים האלה. אני מניח שבאיזשהו שלב סנט, סינת מוות, כל אדם שאמר לך זמן רופא גדול או משפטים כאלה. אבל עדיין יש את פלישתם האיטית של החיים האמיתיים. כן. אתה לומד לשלב. בעוד כמה ימים, ב-12 ליולי, זה בעצם אותו יום שאני לא לבד, אבל יש עוד 121 משפחות שהן בעצם שותפות לאותו כאב שלי של מלחמת לבנון השנייה. ואני בטוחה שהם יחד איתי למדו לשלב במהלך השנים האלה, במהלך 4 שנים, את החיים הרגילים יחד עם החיים של האובדן. ואתה יודע, אני באה מיום הולדת של הבת של חברה שלי עכשיו, אז אתה לומד להיות שמח ולהיות עצוב ולעשות את זה ביחד. כן, זה, תראי, הרגע הזה בכתבה שאת נעמדת מול כולם ואומרת להם שנייה לפני שהם הולכים לאיזה מאמץ הרואי לגמרי, אתם יכולים, אתם רוצים, לא, או כן נכון, או לא לקנות. נכון, כי זה לא חובה. את יודעת מה? כשזה בא ממך, זה הופך לחובה. אני משוכנע שכולם מיד תלו. תראה, בקבוצה שאני הייתי, ביתי מישראל BMW, היינו 40 רוכבים, ובאמת כולם שמו. אבל היו שם עוד 30 ישראלים אחרים, שהם באו אלינו וביקשו מאיתנו סרטים צהובים. ובאמת, זה לא חובה. ואני לא חושבת שהם ידעו שאני שמה בגלל זה הם רצו, כי יש פה התגייסות, אנחנו שמה, ועבורנו הסרט הצהוב אמר. את גם אמרת, דיברתי עם נועם ואביב, ונתנו לי את הסרטים. ותוך כזה שצפיתי, אמרתי, היא את המילואים שלה עשתה, היא משוחררת כבר. יכול להיות, אבל יש, ביום שגלעד נחטף, כמה שבועות אחר כך גם אודי וילדה נחטפו, ואמרנו שאנחנו שותפים לאותו גורל ונעשה את הכל, והמקום שאני נמצאת בו הוא קצת שונה משל שאר האנשים, ואני יכולה להגיד עוד אמרה, ממקום של אחת שהייתה ואיבדה, או הלך לאיבוד, או נעלם, נחטף, ואחת שהיום היא שייכת למשפחת השכול, אז אני חושבת שהאמרה שלי היא קצת יותר, היא יכולה להיות אחרת. תראי, גם בתוך המשפחה הזאת יש הרבה קולות, את ראית קודם את הכתבה ששידרנו לפני הכתבה על הטרנסאלפ, על לואי סעדי, שדיברה על המחירים. זה לא אמירה לא לגיטימית בשום צורה שהיא. קודם כל, הכל לגיטימי. וכל הדיון הזה, אם להחזיר או לא להחזיר, להפוך את זה למשהו של מספרים, אחד מול, זה מאוד מאוד קל ופשוט. כי זה עושה את זה מאוד פשוט, זה רק עניין של מספרים, אבל זה לא, זה עניין של ערכים. והכתבה הזאת היא בעצם הראתה את ההתנגשות של הערכים. יש ערך בלהחזיר את גלעד שליט ומה זה אומר, ויש ערכים בלא להחזיר את גלעד שליט וגם מה זה אומר. ואת ההתנגשות הזאת היא מישהו צריך לפתור את הדילמה הזאת, וזה מי שמנהיג אותנו. כן, תראי, למה זה דילמה? כי שני הצדדים צודקים. נכון. אחרת, מצב שבו רק אחד צודק אף פעם במילה אין דילמה. אז אין דילמה. אז אין דילמה, ופה יש רק שני... אבל מישהו אמיץ צריך לקחת צד ולהחליט מה עושים, כי כרגע להשאיר אותו שמה, זה נורא, זה אפל, זה סגור. ואתה יודע, אחד הדברים החזקים שהיו לי שם, על אחד הפסגות המדהימות שהייתי, והמרחב הפתוח, והערים בגבעים שאתה לא יכול לדמיין את זה, אתה אומר, כל מי שרואה אותנו בטרנסלפ, את הקבוצה שלנו, חשב שהסרט הצהוב זה משהו לסמן את הקבוצה. הוא לא מבין כמה זה, אנחנו מדברים פה על חופש, ועל רצון לחופש, וכמה יש לנו בניגוד למה שאין לו. קרנית גולדווסר, תודה רבה לך על הכתבה ושבאת לאולפן שלנו. תודה.
ותודה כמובן לומר לרעות מישור שסייעה בתחקיר לכתב.